פרשת השבוע שאנחנו נקרא פרשת וישלח. וישלח יעקב מלאכים לפניו ולסב אחיו ארצה שעיר שדה אדום. התורה מעריכה ומספרת לנו שיעקב בעצם בא להתפייס, הכין עצמו לשלושה דברים. דבר ראשון, דורון נותן לו מתנה, רוצה להגיע, רוצה לבוא איתו בשלום. הדבר השני, אחר כך הוא מתפלל, אומר ויומר יעקב אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק, מתפלל הקדוש ברוך הוא. אמנם וירא יעקב מאוד ויצר לו, הוא פוחד. רבותינו אמרו, מה זה וירא יעקב מאוד ויצר לו? הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח לו קודם לכן. שבת שעברה הרי קראנו פרשת ויצא, אמר לו הקדוש ברוך הוא, הנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך, והשיבותיך כל אשר תלך, והשיבותיך אל האדמה הזאת, כי לא העזובך. אלא אמרו רבותינו, הגמרא במסכת ברכות דף ד', אמר רבי דיבר יעקב, יעקב אבינו עליו השלום פחד, שמא יגרום החטא, אולי חס ושלום, הנה אנוכי עמך, כל זמן שאני נמצא איתך, אבל אולי משהו שבמשהו, אולי משהו קטן ביותר, אולי חלילה עיכב בעדו, ואז וירא יעקב מאוד ויצר לו, וחצה את המחנות. פה אצלנו בתורה לא מסופר בדיוק איך הוא חצה, יש בספר הישר, הוא כותב שהוא נתן את החצי ביד דמשק בן אליעזר עבד אברהם, זה חצי אחד, ואת החצי נתן ביד אליינוס בן אליעזר אחיו. הוא חילק את המחנה, אליעזר עבד אברהם היו לו שני בנים, אחד דמשק ואחד אליינוס, חילק אותם לשניים, ואמר להם, התרחקו במחנותיכם זה מזה מאוד, ואל תתקרבו זה לזה. והיה אם יבוא עשיו אל המחנה האחת ועיקה אותה, המחנה האחרת הרחוקה מנה לפלטה ממנו. אבל רבותינו אמרו, כמה שבאמת הוא גרם, זה מצד אחד שהוא פחד שמה יגרום החטא, אבל יש מרבותינו שאומרים שעל זה נענש יעקב, על זה שהוא פחד, וירא יעקב מאוד ויצר לו, בגלל שפחד יעקב אבינו. לכן אחר כך בהמשך הפרשה אנחנו רואים שבא המלאך שרו של עשיו והתנקה לו, ובסוף ותקע כף ירך יעקב, והכל מה? הכל בגלל הפחד הזה שהוא פחד. יש מרבותינו במדרש אומרים, אסור לך לפחד, הקדוש ברוך הוא הבטיח לך, הנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך, אין לך מה לפחד, מה אתה פוחד? אז לכן הקדוש ברוך הוא מדגדק עם צדיקיו כחוט השערה. עוד אמרו שהוא בשעה שאמר לו, ויצב אותם למור קוטו מרון לאדוני לעשיו. אם אנחנו נשים לב, בפרשה כתוב, 8 פעמים כתוב לאדוני. אומר לו, קוטו מרון לאדוני לעשיו, יש לך להגיד לאדוני. אחר כך, כל הזמן כתוב 8 פעמים. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה קורא לו אדוני? והרי אני אמרתי, ורב יעבוד צעיר, שהוא יעבוד אותך. מה אתה אומר, מה אתה קורא לו אדוני? לכן אמר לו, חייך, שלא ימלוך מלך בישראל, עד שימלכו קודם כל 8 מלכים מעשיו. תראה כמה הקדוש ברוך הוא מדגדק. רבותינו אמרו, הגמרא במסכת ערכין, דף ט"ו, הגמרא אומרת, שאם הקדוש ברוך הוא יבוא אפילו לדקדק, אפילו עם אבותינו הקדושים, גם כן לא יצאו נקיים. אז הנה, כמו שאנחנו רואים, כל כך דקדק איתו, שאמר לאדוני לעשיו, אמר 8 פעמים לאדוני, לכן כל 8 מלכים שנזכרו בסוף הפרשה, זה הכל זה נענש, נענש. ולכן כמו שאמרנו, גם וירא יעקב מאוד ויצר לו, גם כן מחמת שהוא פחד. וירא יעקב מאוד ויצר לו, למה אתה פוחד? הקדוש ברוך הוא הרי הבטיח לך הבטחות. לכן זה הסיבה שגם השרו של עשיו היה יכול עליו גם כן. ואז אחר כך אומר לו, וישובו המלאכים אל יעקב למור, באנו אל אחיך אל עשיו וגם הולך לקראתך, ו400 איש עמו. עכשיו כל ה400 איש האלה שולפים חרבות. הוא אומר, מה אתה, יש יתרה מכך. בספר הישר הוא כותב, ויען עשיו אותם בגאווה ובוז ויאמר עליהם, הלא שמעתי והלא הוגד לי את אשר עשה יעקב אל לבן אשר גידלו בביתו.
הוא שמע את הכל, ויתן לו את בנותיו לנשים, ויולד בנים ובנות, ויפרוץ בחיל ובאושר מאוד בבית לבן מאיתו. ואז ויער כי עצם חילו וחיריו אושרו, ראה שכל כך יש לו אושר, ויברח הוא וכל אשר לו מבית לבן, וינהג בנות לבן כשבויות חרב מאת פני אביהן, ולא יגיד לו. את כל זה הוא, את הכל הוא יודע. אחרי זה אומר, וגם לא ללבן עשה זאת יעקב, כי גם לי עשה כזאת, ויעקבני פעמיים באדום, גם לי עשה כך. ועתה הנני באתי היום במחנותיי לקראתו, ועשיתי לו את אשר היה עם לבבי. קיצור, הוא אומר לו, אני עד הסוף, אני אלך איתו ראש בראש ועד הסוף. והרי יתרה מכך, הרי לפני כן, בפרשה שקודם לכן למדנו, ככה רבותינו אמרו במדרש, שהוא עשיו, מה עשה? שלח את הבן שלו אליפז. אומר לו, אתה חייב להדביק את יעקב, איך שהוא יצא, ויצא יעקב מבאר שבע ואלך הרנה, אמר לו, אתה חייב לרוץ, אתה צריך לתפוס אותו, אבל לא מספיק שתתפוס אותו, אתה צריך להביא לי, לשסף את ראשו, ולהביא את ראשו לפניי, אחרת אתה לא נכנס יותר לבית, ככה אומר לו עשיו לאליפז, זה אליפז מסכן, הוא למד תורה קצת אצל יצחק, היה לו קצת דרך ארץ, אמר לו, מה נעשה? איך אני, מה אני אעשה? טוב, אמר, אבל זה מצוות אבא. מיד רץ אל יעקב. זה יעקב, מסכן. התחנן לפניו. אמר לו, בבקשה ממך, אני מבקש ממך, תחוס עליי, תרחם עליי, תשאיר אותי בחיים. אמר לו, ומה אני אעשה לציוויו של אבא? אמר לו, אני חשוב כמת. אמרו חכמים, מי שאין לו בנים חשוב כמת, מצורע חשוב כמת, מי שהוא סומה גם כן חשוב כמת, וגם עני, מי שהוא עני אין לו טעם בחיים. אמר לו, הנה אני נותן לך את הכל, קח את כל הכסף, קח את כל הזהב, קח את כל מה שיש עליי, והנה תיקח את הכל. ואז לקח ממנו, הפשיט ממנו את הכל. ויעקב אבינו עליו השלום, זה הסיבה שקראנו פרשה שעברה, קראנו וישק יעקב לרחל ויפק. למה בכה? יש כמה טעמים. טעם אחד, למה בכה? לפי שהוא ראה שהיא לא נכנסת איתו לקבורה. למה לא נכנסה איתו לקבורה? אז זה גם כן רבותינו אמרו, רש"י הביא את זה בפרשה שעברה, לפי שהיא מכרה את משכב הצדיק, מכרה אותה בדודאים. ככה זלזלה במשכב הצדיק חוץ מכבודה של רחל, לכן נענשה שלא שכבי, שלא שוכבת איתו. קבר רחל בפני עצמו, ומערת המכפלה, היא לא נמצאת במערת המכפלה. אז בקיצור, אז זה טעם אחד, למה בכה? ויפק יעקב, למה בכה? לפי שצפה ברוח הקודש, היא לא שוכבת איתו, שהיא לא באה איתו לקבורה, זה טעם אחד. טעם שני, למה יעקב אבינו עליו השלום בכה? אמר, הוא אומר, עבד אבי הבא, העבד של סבא שלי, אליעזר עבד אברהם, הוא הגיע לשם לרבקה, מה נתן לו, כמה כסף, כמה זהב, כמה הכל, איזה צמידים תחת ידיה, אומר, ואני נשארתי ריק מכל, אין לי כלום, מה אני יכול לתת, מה אני אתן, לכן גם, לכן בכה, שאין לו שום דבר, וזה מה שכתוב שם בפרשה, פרשה שעברה קראנו, וירוץ לבן, הוא זוכר את אחותו רבקה, איך שהגיע העבד של סבא שלו, כמה כספים, כמה זהב, אמר, ודאי זה, כמה כסף יש לו? לכן מיד, וירוץ לקראתו. לבן לא עניין אותו כלום, עניין אותו רק הכסף. רץ, איפה אתה? איפה הכסף שלך? רץ, איפה? חיבק אותו. אומר, אולי זה יחביא אותו כאן, יחביא אותו בחליפה, בכיס שלו, כאן, ימינה, שמאלה, מחבק, רואה אין שום דבר. אומר, וואלי, אולי אני אחפש אולי בפה שלו, הכניס כמה מרגליות טובות. מכניס, מסתכל, וינשקהו. בוא ננשק אותו, נראה, אולי הכניס איזה מרגלית שם. ראה, הכל הוא ריק. ולמה הכל? בגלל שאליפז דקח את הכל. זה מסכן, יעקב אבינו עליו השלום, כמה היה בצער. אמר, מה אני אעשה? עכשיו הוא נשאר בודד, אפילו ערום. ערום כבטן אמו, ככה, כמו שיצא מבטן אמו, ככה היה ערום, חוץ מכבודו של יעקב אבינו. אמר, מה אני אעשה? מיד ראה משמיים, היה שם נהר גדול. אמר, אני אלך לפחות נשתכשך בנהר. לפחות שהנהר יחסה אותו, נכנס שם בנהר. והנה, אחרי כמה דקות, היה שם איזה פרש עם סוס,
פרש עם הסוס, רואה גם כן, איזה נהר יפה, איזה נהר גדול. אמר, רואה גם את יעקב שם המשתכשך. אמר, זה נשמע נחמד. אמר, בוא ניכנס פה לנהר, נשתכשך גם כן. שם את הסוס בצד, הוריד את בגדיו, והשתכשך גם כן בנהר. זה בשמיים, נכנס לאיזה מערבולת, והפרש הזה הלך ושבק חיים. עכשיו, כל השלל של הפרש הזה היה לא ליעקב, זה משמיים, הקדוש ברוך הוא גלגל את זה, שיהיה לו לפחות איזה כסות לחסות את עצמו. וקיצור, זה בא, לקח את הבגדים וחיסה את עצמו. אבל אחר כך יעקב אומר, עוד מעט יבואו אלה, כל הקרובים של הפרש הזה, תראו, הנה, זה הרצחת וגם ירשת. לא מספיק הרג את אבא שלנו, לקח גם את הבגדים שלו, והנה, אתה רואה, וגם את הסוס וזה. מה עשה יעקב? אמר, אני אלך עכשיו לבית שם ועבר, ויעקב אשתם יושב אוהלים, אמר, שם אף אחד לא ימצא אותי, אני יושב, שב, יעסוק בתורה, 14 שנים, ישב ועסק בתורה, יומם וליל, כל הזמן ישב ועסק בתורה. גם מתי שהיה אצל לבן, רבותינו אמרו, שיעקב אבינו עליו השלום, אמר, 15 שיר המעלות שבתהילים, כך אמרו חכמים, ויש אמרו, מאיפה למדנו את זה? כתוב, לולא אדוני שהיה לנו, יאמר נא ישראל. מי זה ישראל? ישראל סבא. שהתהילים, כמה שאנחנו חושבים שדוד המלך אמנם חיבר אותו, אבל זה לא רק דוד המלך. זה רבותינו אמרו בגמרא במסכת בבא בתרא י"ד, הגמרא שם אומרת, היו 10 זקנים חיברו את זה. אדם הראשון, זה חיבר מזמור שיר ליום השבת, מעד באותו יום שהוא חטא, היה זה פתאום נכנס שבת, אמר, הודה לקדוש ברוך הוא, טוב להודות השם, זה מה שמך העליון, זה מזמור שלו בשבת. אדם הראשון אמר, יש למנצח לעידותון, למנצח לאסף, כל אלה, למנצח לבני קורח. בני קורח, היו 3 בני קורח, שגם כן, הם חיברו את התהילים. ודוד המלך עליו שלום, משה רבנו, אנחנו קוראים תפילה למשה, כל שבת אנחנו רואים תפילה למשה, הגמרא אומרת, תדע, מי פרק צדי בתהילים, תפילה למשה. ועד פרק קוף, כולל פרק קוף, זאת אומרת גם מזמור לתודה, כל זה אמר אותה משה רבנו עליו השלום. תפילה למשה איש האלוהים. כל זה, כל הפסוקים האלה, מפרק צדי עד פרק קוף. זאת אומרת 11 פרקים, זה כבר משה רבנו עליו השלום, כבר אמר את זה. אז זה רק בא דוד והוסיף עליהם גם משלו כמובן, אבל גם כן לקח מקודמיו. יש רק תוספות, התוספות, מסכת יבמות, אף סמך דלד, תוספות אומרים שכנראה, כך תוספות אומרים שהפסוק הזה של ימי שנותנו בהם 70 שנה ואם בגבורות 80 שנה, אומר זה נראה שמשה לא אמר אותם, אלא דוד אמר אותם. למה? כי משה רבנו הרי כבר האריך ימים הרבה. האריך ימים עד 120. אף על פי שזה לא כל כך מוכרח. יכול להיות, הספורנו בפרשת וערה, בספורנו מבואר שהפסוק ימי שנותנו זה כן אמר אותו משה. אבל בכל אופן ככה תוספות אומרים. יש עוד פסוקים. למשל, הפסוק הזה פותח את ידיך ומשבע לכל חי רצון, כתב הגאון המבית בספרו בית אלוהים, כותב זה גם כן, אמרו משה רבנו עליו השלום. אז בכל אופן, בוא נחזור לעניין. אז זה יעקב אבינו עליו השלום, כל 20 שנה שהיה בבית לבן, היה מתי שהיה כל הזמן. היה ביום, אכלני חורב וקרח בלילה, ותדעת שנתי מעיניי. אז מה אתה חושב, זה התבטל חס ושלום? הוא גם כן, כל הזמן קרא פרקי תהילים, אמר את כל 15 שיר המעלות שבתהילים. הרמב״ם כותב, ככה הרמב״ם וככה מרן בשולחן ערוך פסק בהלכות שכירות פועלים. אתה רוצה לדעת מה זה פועל אמיתי? זה תראה את יעקב אבינו עליו השלום. ביום ובלילה עבד אותו, ועתידת שנתי מעיניי, לא, טרפה לא הבאתי לביתך. אנוכי החתנה מידי תבקשנה, גנובתי יום וגנובתי לילה. אומר לו יעקב, אין, תגיד לי אפילו כבשה אחת שחסרה לך בצון. כל כך מסירות נפש עבד אותו, וזה רימה אותו. כהנה וכהנה וכהנה רימה אותו. אז בכל אופן, כמה מסכן, כמה רדיפות רדף אחר רב לבן. היה מערם אלשך, ככה מסופר, רבנו משה אלשך, הוא היה בדורו של רבנו הארי. רבנו הארי אמר, תדע, זה אחד, כל מה שהוא מדבר, זה הכל תורת אמת הייתה בפיו. זה תורה, רבנו משה אלשך. אז זה הפעם אחת, היה פרשת ויצא, התחיל לספר את כל הרמאויות של לבן, מספר, זה הרמאות הזאת, ואיך הוא רימה ככה, ואיך רימה ככה, ורבנו הארי שומע אותו, והנה לפתע,
פתאום רבנו הארי מתגלגל וצחוק, צוחק וצוחק. לא הבינו מה קרה כל כך צוחק. אמר להם, פה לבן נמצא פה בה, היה פה עכשיו, שמע את כל הרמאויות האלה, והנה אמר איזה רמאות אחת, הוא אומר, זה אפילו אני לא חשבתי, כזאת רמאות, זה אפילו אני לא חשבתי. היה כל כך, כל כך רמאי ורימה אותו. בקיצור, אז מה למדנו? שהוא עשיו כל כך, בסוף אליפז חוזר אליו. אומר לו עשיו, נו, תפסת אותו? אומר לו, כן, רצתי, תפסתי אותו. נו, ואיפה הראש שלו? אומר לו, זה, לקחתי ממנו את כל הכסף, תראה אבא, כמה כסף, כמה זהב. אומר לו, זה לא מעניין אותי, איפה הראש שלו? צעק עליו עשיו ולא נרגע. והנה, לא נרגע, ועדיין שנאתו בליבו. ולא סתם שנאתו בליבו, לוקח איתו 400 איש שלופי חרב, ואומר, אני אגמור אותו. בקיצור, זה הסיבה שהוא פוחד. ואז אמר לו, אמר יעקב אבינו עליו השלום, מתפלל לקדוש ברוך הוא. אומר לו, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדיך. כי במקלי עברתי את הירדן הזה. מה זה במקלי? כמו שאמרנו, לא היה עמי לא כסף ולא זהב ולא מקנה. בא אליפז, לקח ממנו את הכל. במקלי עברתי את הירדן הזה. ועתה הייתי לשני מחנות, ריבונו של עולם, כמה התאבת איתי, כמה כל כך אתה מטיב איתי, קטונתי מכל החסדים. הוא דבר ראשון אומר, ריבונו של עולם, כל כך אני, נתמעטו זכויותיי על ידי החסדים והאמת שעשית עמי, לכן אני פוחד שאולי חס ושלום, שאולי אחד שעשו לו נס, זה נתמעטו לו זכויותיו, ויגרום לי חלילה להימסר ביד עשיו. יש עוד דבר שאמרו, כתב אותו הרב שפתי כהן, הוא היה מגורי רבנו הארי, הוא כותב, מה זה? כי במקלי עברתי את הירדן. אומר, מה היה במקל הזה? אומר, במקל הזה היה השמן, זה קשור עוד מעט בעזרת השם, לחג החנוכה, הקרב הוא בא אלינו בעזרת השם, עלינו לטובה ועל כל ישראל, קדוש ברוך הוא בעזרת השם יטיב, ובעזרת השם שיהיה לכולם, בעזרת השם שנזכה לחגוג אותו בביאת המשיח, צדקנו בעזרת השם. אז הוא כותב, שזה מה היה במקל שלו, אומר, היה השמן. אומר, ולמה כל כך, מה הוא כל כך נלחם על השמן הזה? וגם אחר כך הוא אומר, זה גם תדע, מה שכתוב, ויוותר יעקב לבדו. אומר, מה זה לבדו? אז הגמרא אומרת, ורש"י מביא את זה, שכח פחים קטנים וחזר עליהם. ומה זה לבדו? דרשו, יש שתי פירושים. יש פירוש אחד, לבדו, זה אל תקרא לבדו, אלא לקדו, שחזר לקד שלו. ויש אומרים, לבדו זה לשון בית הבד. בית הבד זה הזיתים. אז למה הוא כל כך חזר על זה? אומר, לפי שהוא שם, מתי שהתחברו, הוא שם הרי בפרשה שעברה למדנו, ויצוק אבן, ויצוק עליה שמן. הוא יצק עליה שמן, ואז הוא ראה שכל האבנים כולם מתחברות. כמו כל אחד ואחד אמר, עליי יניח צדיק את ראשו, עליי יניח. אז הוא שם את זה מצבה, שם על זה ויצוק שמן על ראשה. למה ויצוק שמן על ראשה? שהוא ראה שהשמן הזה, זה שמן מיוחד, שפתאום לפתע נעשה לו נס עם השמן הזה. ויתרה מכך, ראה שצפה ברוח הקודש, שהשמן הזה גם יכול לעשות ניסים אחר כך. אז אומר השח על התורה, הרב שפתי כהן על התורה פה, בפרשה שלנו, אומר, זה המעשה עם אליהו ועם אשת הצרפית, שכעד השמן לא חלתה, הוא אומר, זה היה אותו שמן של יעקב אבינו. ואחר כך גם כן עם אלישה, כי אם אסוך שמן, שהוא שם שמן ולא נגמר ולא פסק השמן, הוא אומר, זה אותו שמן של יעקב אבינו. אומר, וגם תדע, ככה הוא מוסיף ואומר, תדע, גם הפח הזה שמצאו כהני בית חשמונאי, הפח הקטן הזה, שנעשה בו נס ודלק 8 ימים, הוא אומר, זה אותו שמן של יעקב אבינו עליו השלום. אז הנה, זה כבר הקדמה לחנוכה. אז הוא אומר, לכן זה הסיבה שהוא כל כך חיזר אחרי הפחים הקטנים. למה חיזר אחריהם? שראה שזה שמן מיוחד. אז בקיצור אמר יעקב, במקלי עברתי את הירדן הזה, ועתה הייתי לשני מחנות. מה זה קטונתי מכל החסדים? יש בעלי הרמז, היו אומרים, אומר, כתוב, תיתן אמת ליעקב. יעקב אבינו, זה המידה שלו, זה אמת. אומר, רק כיצד? אומר, אפילו השקר עצמו, אם אנחנו ניקח את המילה שקר, אומר, שקר, כמה זה גימטריה? שין 300.
קוף 100, ביחד זה 400. רש 200, 400 ועוד 200, הרי זה 600. אומר תקטין את השקר, תיקח מילת קטן. קטן כמה זה? קטן קוף 100. תת זה 9 ונון זה 50, 159. תיקח 600 פחות 159, יצא לך אמת. אז זה קטונתי, אם אפילו תיקח את את השקר ותקטין אותו, כל דבר שאתה תקטין אותו על ידי מידת הענווה, על ידי זה אדם זוכה להגיע למידת האמת. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יש עוד דבר שאם כבר הזכרנו את העניין של אמת, יש כתב הרב, אחד מבעלי התוספות על התורה, בספרו רבי יצחק הלוי קראו לו, בספרו פענח רזה, הוא אומר, בתחילת פרשת במדבר, הוא אומר, למה הקדוש ברוך הוא חותמו אמת? הוא אומר, מה העניין שהקדוש ברוך הוא חותמו אמת? הוא אומר, אמת זה גימטריה 441. הוא אומר, תיקח 441, מה זה העניין של 441? אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא כתוב עליו, ואמרו לי, מה שמו? אמרתי, אקה אשר אקה. הוא אומר, כמה זה גימטריה אקה? זה 21. אקה אשר אקה, תכפיל 21 כפול 21, יצא לך בדיוק גימטריה אמת. לכן הקדוש ברוך הוא חותמו אמת, 441, שזה אעקה אשר אעקה. בכל אופן, אז הוא מתפלל, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. זה אומר, מה זה הצילני נא מיד אחי? הנה, גם פורים גם כן רשום פה. מה זה הצילני נא מיד? יעקב אבינו עליו השלום התנבא על אמן. הצילני נא מיד, ראשי תיבות אמן. רמז לאמן שיבוא להקות אם על בנים, כמו שכתוב, תף ונשים ביום אחד. הצילל נמד פן יבוא ויקני אם על בנים. אז הוא מתפלל על אמן הרשע, שגם כן מבני בניו של עשיו, שהקדוש ברוך הוא ישמיד אותו. עכשיו, עוד אמר, הצילל נמד מיד אחי מיד עשיו. מה אתה אומר, מיד אחי מיד עשיו? תגיד, מיד אחי. מה, כמה אחים יש לך, אתה יעקב? יש לך בסך הכל אח אחד. אז למה אתה אומר מיד אחי מיד עשיו? או תגיד רק מיד עשיו לבד. אלא הזוהר הקדוש פה אומר, הזוהר הקדוש פה אצלנו, אומר בשעה שאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, צריך שיבטא ויפרש את דבריו היטב היטב בתפילתו. צריך לפרש את דבריו טוב, שלא ישתמע לשני פנים. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה, אפילו שהקדוש ברוך הוא יודע את הכל. אבל אתה בשעה שאתה צריך לערוך את תפילתך כמו שצריך. אומר, לכן, אם היה אומר מיד אחי, הייתי אומר, אתה יודע מה זה אחי? היום כל אחד קורא לחבר שלו אחי. אחי זה הקרוב שלי, או זה גם כן נקרא אחי. כי אנשים אחים אנחנו, כתוב שם אברהם עם לוט, אומר שם ראשי, אנשים קרובים אנחנו. גם קרוב, גם כן נקרא אחי. אז הייתי אומר מיד אחי, זה קרוב שלי. ולא הכוונה אחי ממש. אותו דבר, היית אומר, אם היה אומר רק מיד עשיו, הייתי אומר, אולי יש עוד עשיו בשוק. לכן פירש, לא, מיד אחי, מיד עשיו. ככה מצאנו במדרש, במדרש אסתר רבתי, שם כתוב מעשה היה, באדם אחד מסכן, היה הולך בדרך, הולך, הולך, הולך במדבר, והנה לפתע התעייף. אמר, ריבונו של עולם, תביא לי חמור, תביא לי חמור. רק אמר את התפילה שלו, היה אחד שהיה לו עיר קטן, שנולד עכשיו עיר קטן. אז הוא הרכיב אותו על הכתף, ואותו אחד התעייף. לפתע הוא רואה את הבן אדם הזה, פוגש אותו. אומר לו, מחילה, יש לי פה עיר קטן, אתה יכול לשים אותו על הכתף שלך? אמר, ריבונו של עולם, אני ביקשתי חמור שאני ארכב עליו, לא שהוא ירכב עליי. אבל מה, הוא לא ביאר את התפילה שלו כמו שצריך, אז זה הקדוש ברוך הוא, ביקשת חמור, קיבלת חמור. יש רבנו חיים בן עטר, ככה הוא מפרש, אומר את הפסוק, ואתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור. אומר תדע, זה יסוד גדול שכתב אותו אור החיים הקדוש שם בפרשת ואתחנן, אומר תדע, יש ארבע יסודות בעניין התפילה. אומר דבר ראשון, אדם צריך לבוא בלשון תחינה. לא מגיע לך כלום, אל תבוא תגיד ריבונו של עולם, אני שום דבר לא מגיע לך. אמרו חכמים, רבותינו במדרש קהלת רבה אמרו, שאפילו אדם יעשה את כל המצוות שבעולם, ורגע אחד לא ינוח, זה לא מספיק לו החסד הזה שהקדוש ברוך הוא מזריח לו את החמה כל בוקר.
אז מה אתה בכלל פוצה את הפה, ומה אתה בכלל מדבר, ומה אתה מבקש, ומה אתה מתחנן? הכל זה רק בלשון בקשה, כעני השואל, כעני המבקש בפתח. ככה זה בהתחנן, זה דבר ראשון. דבר שני אומר, יסוד שני אומר, זה אל השם. מה זה אל השם? אתה בשעה שאתה רוצה להגיש את הבקשה שלך לפני מלך, מלך בשר ודם, קודם כל, אתה צריך ללכת, לגשת לשרים, וצריך לגשת לכל המשרתים ושומרי הסף, ועד שאתה תזכה וכולי היי ואולי. אבל השם מתברך אומר, מי כאשם אלוהינו וכל קוראינו אליו, אמרו רבותינו בתלמוד ירושלמי וברכות פרק תשיעי, אתם כי אתה שומע תפילת כל פה, לא תצעק לא למיכאל ולא לגבריאל ולא לאוריאל ולא לרפאל, אתה שומע, השם מתברך הוא, מי כאשם אלוהינו וכל קוראינו אליו, אני שומע אותך, אתה לא צריך, אני לא צריך מליצים שיהיו ביני לבינך. אז זה והתחנן אל השם. זה הדבר השני הוא אומר. הוא אומר, בשעה שאדם מתפלל, אומר, בקש מהשם יתברך, מהרחמים של הקדוש ברוך הוא, לא צריך לבקש משום שום מלאך או שר אחר שיבוא ויעשה איזשהו המלצת יושר. הדבר השלישי, אומר רבנו חיים בן עטר, זה בעת ההיא. אומר, מה זה בעת ההיא? יתפלל לקדוש ברוך הוא, שזה יהיה את רצון. כמו שלמדנו, כמו שאמר דוד המלך עליו שלום, ואני תפילתי לך אדוני את רצון, אלוהים ברוב חסדך ענני באמת ישר, רבונו של עולם תמיד שיהיה את רצון. אנחנו אומרים את זה בשעת התפילה של מנחה בשבת. למה בשעת המנחה בשבת? כי זה הזמן, הזוהר הקדוש כתוב, שאז כל התפילות של כל השבוע כולו, עולה בשעת פתיחת ההיכל של תפילת המנחה בשבת. לכן זה זמן של את רצון. כה אמר השם, בעת רצון עניתיך. לכן אנחנו צריכים לבקש, שבונו של אדם שמתפלל לקדוש ברוך הוא, יגיד, ריבונו של עולם, יהיה רצון מלפניך, שיהיה עתה את רצון לפניך, כמו שאנחנו אומרים בשיר השירים, אחרי שאנחנו מסיימים שיר השירים, אנחנו אומרים, שיהיה את רצון לפניך, קריאת ולימוד שיר השירים שקראנו, שהוא קודש קודשים, זה שיהיה את רצון לפניך, זה עניין גדול שאדם מתפלל, להשם יתברך שיהיה את רצון. והדבר הרביעי, אומר האור החיים, זה למור. מה זה למור? בשעה שאתה מתפלל, תפרט את הבקשה שלך. כמו שלמדנו פה בפרשה, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. ואז התורה מספרת לנו, וילן שם בלילה ההוא, ויקח מן הבא בידו מנחה לעשיו אחים. עזים 200 ותיישים 20, רחלים 200 ואלים 20. אגב, זה היה הגאון מווילנה, היה ילד קטן, בן 5. שאלו אותו, איפה יש פסוק בתורה שכל הפסוק מסתיים באותה אות? מיד, בלי לחשוב, בלי להתבלבל. זה הגאון מווילנה כבר בגיל 3 ידע את כל התורה כולה. ידע את כל התנך, כל תורה, הנביאים כתובים, ידע אותם על פה. כל כך היה גדול. הוא כבר עוד לפני גיל 13 זכה ואמר שהוא כבר היה יכול לברוא אדם מספר יצירה. היה יכול לברוא רק שהוא פחד שהאנשים יותר מדי יטמעו, שזה יעשה יותר מדי רעש. אבל הוא אמר, אם הייתי רוצה, הייתי יכול להביא, לעשות אותו, לברוא אדם עוד לפני גיל 13. אז הוא מיד אמר להם את הפסוק הזה. אמר, עזים 200, ותיישים 20, רחלים 200, ואלים 20. אז הוא הביא לו מתנה מכובדת. עכשיו, אם אנחנו נחשבן פה את הכל, אומר האור החיים הקדוש כאן בשם זקנו. זקנו זה היה, גם כן קראו לו, רבנו חיים בן עטר, הסבא שלו. הוא אביו קראו לו רבי משה בן עטר, הסבא שלו רבי חיים בן עטר, רבי חיים בן עטר הזקן. הוא אומר, מה העניין במספר הזה? עזים 200, תיישים 20. הוא אומר, אם תיקח פה את הכל, בוא נראה, כתוב בפסוק, עזים 200, ותיישים 20, רחלים 200 ואלים 20. בינתיים יש לנו, הכל ביחד, 200, עזים 200, ותיישים 20 זה 220. רחלים 200 ואלים 20 זה עוד 220, ביחד 440. אחרי זה, גמלים מניקות ובניהם 30, זאת אומרת, גם הגמלים וגם הבנים שלהם זה 30, אז זאת אומרת 30 כפול 2, אז זה 60. אז כמה זה ביחד? יש לנו, אמרנו 440 ועוד 60, ביחד זה 500. פרות 40 ופרים 10 זה 550. אתונות 20 והירים 10 זה 580. הוא אומר 580 זה גימטריה תוקף. הוא אומר, למה הוא שלח את כל הדברים האלה? לבטל את תוקפו של עשיו, על ידי כל הדברים האלה שנתן לו את הכל, על ידי זה יבטל את תוקפו של עשיו. זה טעם אחד. ועוד אמרו רבותינו במדרש,
שכל הדברים האלה, למה צריך להביא גם את הזכרים וגם נקבות? גם עיזים וגם תיישים, רחלים ואלים. למה הביא גם זכר וגם נקבה? אלא, אומר במדרש רבה, אומר, לפי שלעתיד לבוא, ככה כותב הגאון חידה בספרו נחל קדומים, אומר, תדע, לעתיד לבוא, יבוא עשיו ויחזיר בימות המשיח, הוא צריך להחזיר לנו את כל הולדות והולדי הולדות וכל הצאצאים של העיזים והתיישים והרחלים, הכל הוא ייתן את הכל, כמה מיליארדים של עיזים ותיישים את הכל, הוא חייב להחזיר אותם לבני יעקב. לכן הוא אומר, זה, כל זה יחזור לימות המשיח. כמו שאותו סיפור שהגמרא מספרת על רבי חנינה בן דוסה, שהוא מצא את התרנגולים ואחר כך הביאו לו הרבה פרוחים ועשו הרבה רעש, בסוף מכר אותם וקנה בזה עיזים, והעיזים האלה הביאו ולדות ועוד ולדות, ואז אחר כך בא לעבדה, אומר לו, אולי שכחתי פה, אתה אולי ראית, אומר לו, כן, הנה כל זה שלך, כל העיזים האלה, אומר, מה שלי, אני שכחתי כולו כמה תרנגולים, אומר לו, כן, עברו כבר כמה שנים, התרנגולים האלה, הם זה עשו רעש והפריעו, זה קניתי עיזים, והעיזים האלה תראה כמה הולידו ופרו ורבו, אז כל זה לעתיד לבוא, עשיו צריך להביא את הכל. ואז נתן להם, ויתן ביד עבדיו עדר עדר לבדו, ואמר להם כל אחד ואחד יהיה בפני עצמו. אבל יש פה בספר הישר, פה הוא כותב דבר פלא פלאות. אומר, הקדוש ברוך הוא שמע את תפילתו של יעקב, וישלח השם ארבעה מלאכים ממלאכי מרום, וילכו לפני עשיו ויבואו אליו, וידמו המלאכים האלה לפני עשיו ואנשיו כאלפים ומאות אנשים רוכבים על סוסים. כל מלאך אחד היה בסך הכל ארבעה מלאכים. עכשיו המלאך הזה היה לו כוח להיות כמו אלפים ורבבות, וכולם רוכבים על סוסים. ויחגרו כל כלי מלחמה, והתחלקו לארבע מחנות, לארבעה ראשים, בעיני עשיו ובעיני כל אנשיו, כאשר נדמה בעיניהם. ותלכנה עליהם המחנה האחת, וימצאו את עשיו וארבע מאות איש אשר איתו הולך, ובא לקראת יעקב אחיו. ואז הוא אומר, ותרוץ המחנה ההיא לקראת עשיו ואנשיו, ויבהלו אותם. אלה, אתם 400 איש, הם ראו פתאום 20,000 איש, כולם מלאכים, רוכבים על סוסים, עם כלי מלחמה. בקיצור, זה, וימצאו את עשיו את הזה, באו אליו, ויפול עשיו מעל הסוס בבעלה. פתאום, הראש שלהם פתאום נופל מהסוס, ויפוצו מעליו כל אנשיו במקום ההוא, כי יראו מאוד, פחדו פחד פחדים. ותצעק עליהם כל המחנה בבורך מעל עשיו. זה מלאכים, זה לא סתם גם צעקות. זה כמה שאדם צועק, המלאכים יש להם כוח גדול, צועקים עליו. ויענו כל אנשי מלחמה בכל רם למור. זאת אומרת, המלאכים באים וצועקים אליהם, הלא אנחנו עבדי יעקב, עבד אלוהים, ומי יוכל לעמוד נגדנו? באו, תפסו אותו. אמרו לו, איך אתם, מה אתם בכלל, אתם מתחילים להילחם עם עבד האלוקים, עם יעקב, אנחנו עבדים שלו, עבד אלוקים, איך אתם יכולים עליו? ויאמר עשיו עליהם, אדוני יעקב, אדוניכם, אחי הוא, זה פתאום הוא חמוד עשיו, זה אח שלי, וזה לי 20 שנה לא ראיתיו, ואלך לראותו היום הזה, ותעשו אליי כולכם כמעשה, ככה אתם באים אליי? אתם מפילים אותי מהסוס? הרי אני זה אח שלי, ו20 שנה לא ראיתי אותו, אני רוצה לבוא לבקר אותו. ויענו המלאכים למור, חי השם, כי לולי יעקב אשר אמרת אחי הוא, לא השארנו ממך ומאנשיך איש. כלום, היינו מחסלים את כולכם. אולם בעבור יעקב לא נעשה לכם דבר. אומר, יש לכם מזל שאתם, שזה אח שלך. אם זה לא היה אח שלך, היינו גומרים את כולכם, לא אתם נשארים פה בכלל. וקיצור, ותעבור המחנה הזאת מעת עשיו ואנשיו ותלך לה.
אחרי זה עבר עוד 4 קילומטר. ועשיו ואנשיו הלכו מאיתם כמהלך פרסה. הולכים, כמה זה פרסה? פרסה זה 4 מיל, מיל זה קילומטר. 4 קילומטר עבר. ממשיך 4 פיקר, חשב זהו זה, הנה גמרתי להם, הלאה, תנו לי מנוחה. לא, הנה המחנה השנית, באה לקראתו בכל כלי חרב, ויעשו גם הם לעשיו ואנשיו, כאשר עשתה להם המחנה הראשונה. עוד הפעם, מה אתה חושב, אתה תתחיל איתנו, אנחנו עבדי יעקב דיר בלק. ויעזבו עוד ללכת, עוד הפעם, נתנו לו שלום, הוא חושב, הנה רגוע. והנה המחנה השלישית באה לקראתו, ויבעלו, ויפול עשיו עוד מעל הסוס, עוד הפעם, פעם שנייה, פק, נפל. ותצעק עליו כל המחנה ויאמרו, הלא אנחנו עבדי יעקב, עבד אלוהים, ומי יוכל לעמוד נגדנו? אתה חושב אותך אתה יש לך 400 איש? מיד אתה תשתוק, מיד גומרים אותך. ויען עשיו עוד אותם למור, אהה, הנה עוד הפעם הוא, זה, הוא חושב שהוא, זה רק בעלה חד פעמית, הנה עוד הפעם, גל ראשון, גל שני, איך אמרו עכשיו, קורונה גל שלישי, הנה הגל השלישי עכשיו מגיע, הוא, פתאום, לא יודע, אומר את אותה תשובה, אדוני יעקב, אדונכם, אחי הוא, וזה 20 שנה לא ראיתי פניו, ואשמע היום כי בא, ואלך לראותו היום, מה אתם רוצים, זה אחי, בשרי, האום נפשי, 20 שנה לא ראיתי אותו, תנו לי לבוא לראות, אתם מתחילים איתי. ויענו אותו ויאמרו אליו, חי השם, כי לולי יעקב אשר אמרת, אחיך הוא, לא השארנו ממך ומאנשיך שריד, ואולם בעבור יעקב אשר אמרת, אחיך הוא, לא נעשה לך ולאנשיך הדבר. ותעבור גם המחנה השלישית מאיתם, וילך עוד לדרכו הוא ואנשיו לקראת יעקב, והנה המחנה הרביעית בא לקראתו, על 4 להשיבנו. ויעשו גם הם לו ולאנשיו, כאשר עשו לו הראשונות, וירא עשיו את כל הרעה אשר עשו לו 4 מלאכים מהם ולאנשיו, וירא מאוד מפני יעקב אחיו. וילך לקראתו בשלום, פחד, פחד, פחד מוות פתאום, ובא לקראתו לשלום. ויחס עשיו את שנאת יעקב ממנו, כי ירא מאוד לנפשו מפני יעקב אחיו, כי חשב כי 4 המחנות אשר פגע, כי עבדי יעקב הם, הוא לא מאמין, הוא רואה פה כל מחנה 20,000 איש, עבדי יעקב, ועוד 20,000 איש, ועוד 20, כל מיני עבדים של יעקב. לכן גם סתם לא, לכן לפי זה גם מובן מה שאומר לו, מי לך כל המחנה הזה אשר פגשתי? זאת אומרת, הוא לא רק את המחנה, אלא יש פה עוד מחנה שנלחמו לו במרום. רואים כמה אהבת השם התברך, כמה הקדוש ברוך הוא אהב את יעקב אבינו. את יעקב אהבתי ואת עשיו שנאתי. אגב, זה ככה במדרש כתוב. זה הלכה מאוד חשובה. רבותינו אמרו שיעקב אבינו עליו השלום דמותו חקוקה במרום. תראה כמה אהבת השם ליעקב אבינו. דמותו חקוקה במרום. יש בפרקי חלות דרבי ישמעאל, בעטור באור החיים סימן קוף חפה, בהלכות תפילה, מביא את הפרקי חלות דרבי ישמעאל. אומר שם דבר פלא פלאות. אומר תדע, אומר בשעה, אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, תדעו, אין לי שעה בעולם, אין לי נחת רוח בעולם, כמו אותה שעה שאתם אומרים קדושה לפניי, ואתם מביטים את עיניכם בעיניי, ואני נותן את עיניי בעיניכם, אומר, אין לי יותר נחת רוח לזה, בזה בעולם, בעולם, אין לי יותר דבר גדול מזה בעולם, אומר, באותה שעה, אני לוקח את דמות יעקב אבינו עליו השלום, ומגפפה, ומנשקה, ומחבקה, ומזכיר את גלותם, וממהר גאולתם. אז רואים מכאן כמה הדבר הזה, כמה יש בזה מעלה גדולה. לכן בהלכה כתוב, יש הרבה שלא יודעים את ההלכה הזאת, יש עניין גדול. זה אין נחת רוח יותר לקדוש ברוך הוא באותה שעה, שאדם אומר קדושה, אומר, הוא מרים את רגליו, ולא מספיק שתרים את רגליך, אלא גם תישא את עיניך למרום, אבל הפוסקים כתבו שלא יפתח את עיניו, אלא יסגור. יעצום את העיניים וירים את עיניו למרום, וכביכול הוא מסתכל בעיניים של השכינה,
והקדוש ברוך הוא כביכול גם כן מסתכל, מסתכל באותה שעה, ואז הוא לוקח את דמותו של יעקב, ומעורר את, את כל הגלות שאנחנו נמצאים בה כבר למעלה מ-2000 שנה. את כל הגלות הזאת, ומעורר את זכותו של יעקב אבינו לגאול אותנו גאולת עולם. אז מכאן למדנו שהם באו נלחמו אליו במרום. ואז מה אתם חושבים? שהוא גמר עם זה? אחר כך התורה מספרת, הנה סוף סוף בסוף הוא נפגש איתו. ואז מה התורה אומרת לנו? וישקהו, וירוץ עשיו לקראתו, ויחבקהו, ויפול על צוואריו, וישקהו, ויבכו. הוא לפני כן משתחווה לו 7 פעמים, והוא עבר לפניהם, וישתחו ארצה 7 פעמים, ואז אחר כך, ואחר כך כתוב, וישקהו, אומר שם הראשי, אמר רבי שמעון, אומר יש חולקין בדבר הזה, יש שדרשו למה נקוד על וישקהו, ללמדך שלא נשקו בכל ליבו, ובמדרש כתוב, בא זה, בא לנשוך אותו, עד שהוא צברו של יעקב נהפך לשיש, והוא השיניים שלו כאו שיניו. מכאן למדנו כמה שנאתו של עשיו, וכמה יעקב אבינו עליו השלום, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, את עשיו שנאתי ואת יעקב אהבתי. אנחנו נתפלל בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו במהרה גאולת עולמים, בזכות יעקב אבינו עליו השלום, בזכות אבותינו הקדושים, ובעזרת השם נזכה במהרה בבניין בית מקדשנו, וכן יהי רצון ונאמר אמן.